זהו, אנחנו יכולים להתחיל? כן. מאמן? אז ערב טוב, מלא זמן לא הקלטנו, וסוף סוף הצלחנו להגיע לזה. אנחנו בצעד 8, מהמם. כהרגלנו בקודש. אני אקריא ואתה תגיד אם יש הסתייגויות. ערכנו רשימה של כל האנשים בהם פגענו, והיינו נכונים לכפר בפניהם. כן. גילוי נאות, אני כרגע בצעד 8, הוא נמרח לי, מעניין למה. בכלל, זה עניין כזה של רשימה. רשימות זה עניין בחיים, כן. האמת שכן, נכון? זה מפתיע. 12 הצעדים ממש עשו לי סדר במוח, כל היום כתוב, כל ברשימות, כל מסודר, כאילו, הם עובדים, אני חושב שזה חלק מהיופי, הרוחניות הזאת יורדת לפרטים, תן לי רשימה, תן כן. לי רשימה, אל תגיד לי, אני רוצה משהו, תן לי רשימה, אני רוצה לדעת בדיוק. זה ממש יורד לפרטים. זה גם, זה רשימה מאוד כואבת, כי זה רשימה של אנשים שפגענו בהם. כן. יצא לך פעם בצעד 8 להכניס את עצמך ברשימה של כן, מישהו בטח. שנפגע? כן, בוודאי, בוודאי. בטח, אני בין הנפגעים העיקריים. ואיך זה אני לא בין ריכוז הנפגעים עצמי? העיקריים. כי אם בן אדם רגיל להרס עצמי, מתוך המצב שלו, הוא כל הזמן הורס את עצמו. בעיקרון, אם אנחנו נסתכל על זה כאילו בצורה אחרת, 12 הצעדים זו תוכנית של אהבה. אז הרבה נכון. חושבים שכאילו התייחסות טובה לעצמי זה אנוכיות. לא, אני לא שואלת את זה מהמקום הזה, אני אדייק את השאלה שלי, אוקיי? שפה רשום במפורש כל האנשים שפגענו בהם, אוקיי? ואנחנו פוגעים באנשים, לא תמיד מתכוונים, לא משנה, אבל פוגעים. ואני זוכרת שבסבב הראשון שלי היה לי מאוד קשה להכניס את עצמי, כי להגיד שאני פגעתי בעצמי, יאללה, זה חתיכת אחריות ואשמה. זאת אומרת, אני כבר עושה איזשהו, אני מודה בפני עצמי שאני גרמתי נזק לעצמי. אוקיי? זה אחד, גודל האשמה. דבר שני, רגע, אם אני בוחרת בעצמי, אז מה זה אומר? שאני בריכוז עצמי, שאני רואה רק את עצמי, כי יש משהו בתוכנית שאומר, אם אתה רוצה לצאת מריכוז עצמי, תיתן למישהו אחר, תעשה שירות למישהו אחר. אז אני כמובן שאני מסכימה וחושבת שחשוב לרשום שפגענו בעצמנו. אני רגע רוצה מישהו אחר הזה הוא אתה. אתה אחר. זה כמו שבן אדם עכשיו, בחור, מבקש מאלוהים להיות נקי. אם הוא מבקש מאלוהים להיות נקי, זה משהו שהוא יחסית אנוכי. למה? מבקש לעצמך. נכון, אבל אם אני מבקשת לעצמי, אני פחות אפגע גם בסביבה. זהו. אז אני מבקש לעצמי בשביל ש... זאת אומרת, ברגע שאני רואה את עצמי כשליח, כאיזשהו מישהו שאני צריך להתייחס אליו בצורה טובה, כדי שהוא יוכל להתייחס לכל העולם בצורה טובה. אני חייב שאותו אחד יהיה שמח, חופשי ומאושר, כדי שהוא יוכל להעביר את הבשורה הזאת שאפשר להיות שמח, חופשי ומאושר לאנשים אחרים. אני צריך שאותו אחד, בעיות הזוגיות שלו ייפתרו, כדי שהוא יוכל לעזור לאנשים אחרים בעיות הזוגיות שלהם. אני צריך שאותו אחד יוכל לדעת לאהוב את עצמו, כדי שהוא יוכל ללמד אחרים לאהוב את עצמם. אני צריך אני חייב להתייחס לעצמי כמישהו חיצוני ממש, אליו בו אני משקיע. בו אני משקיע. על מנת שזה יהיה לאחרים. אז כאילו מה אתה אומר? שיש את נתן הנקי ואת נתן המכור? את אורטל מה הכוונה? הנקייה ואת אורטל המכורה? זה כאילו מה, מה? יש פה שני אנשים שאתה אומר, אני זה האחר, נכון? אז כאילו מה, זה שני אנשים באישות אחת?
הבנת את השאלה שלי? לא כל כך. אני אסביר את זה מכיוון אחר. אתה אומר, אני זה האחר. נכון? האחר שמולו אני צריך לבקש סליחה, האחר שמולו חשוב שישאר נקי כדי שהוא יהיה שמח, מאושר ויוכל להעביר את הבשורה, האחר שיוכל לעבוד על הזוגיות, האחר. עכשיו, זה נשמע כאילו אתה עושה הפרדה בין חלק אחד שבך לחלק אחר שבך. פרדה הכוונה כאילו, כדי שאני אתייחס אליו כן, כדי בתור שאני אתייחס מישהו אליו אני צריך להפריד אותו רגע. שאפשר, כן, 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 כן. תראי, באופן כללי, כל העולם של ההתמכרות הוא עולם, הוא בא לעשות סדר בפנים, הוא בא ומפריד. הוא בא ואומר, יש מחלה. כל מה שאתה עושה, כל מה שאתה חושב, כל מה שזה שקשור להתמכרות, זה מחלה. שנייה, אני יודע שיש איזשהו, דרך אגב, יש איזשהו הסתכלות בעיני, ותגידי לי אם לזה את חותרת, יש איזושהי הסתכלות בעיני של אתה חולה. קבל את עצמך כאדם חולה. זאת אומרת, תסתכל על עצמך כאחד חולה. זה משהו אחד, ויש איזושהי הסתכלות שאומרת, רגע, יש לך מחלה, זה אומר שיש לך מחלה, ואתה משהו אחר לגמרי. לא, מה שאתה אומר, שני הדברים שאמרת הם נכונים ושניהם נמצאים בעיני. אוקיי? שניהם נכונים ושניהם נמצאים בעיני, ואנחנו גם שומעים את זה הרבה ממסרים של אנשים, וגם המסרים של בני יעקב, וגם אני הרבה פעמים אומרת את זה. מתי אני משתמשת בזה ומתי אני משתמשת בזה, זה תלוי סיטואציה. אוקיי? לדוגמה, כשמטופל עושה בחירה מתוך המחלה, אז אני אומרת לו, זה החולי שלך. כשבן אדם מביע חרטה ורוצה לקחת אחריות, אז אנחנו מתייחסים לחלק של החולה ולחלק של הבריא. כן. בפעמים שאני מתבלבל, אז אני אומרת, עם איזה חלק אני מדברת? בדיוק. אז בהחלט אנחנו עושים הפרדה. זה משהו שאנחנו משתמשים בו ב-12 צעדים. יותר מזה. אם הבעיה המרכזית שלי, שהם מגדירים אותה בספר הגדול, ריכוז עצמי, נכון. זה אומר שאני מרוכז בי. אז כבר יש פה שתיים. הם מבקשים שאני אהיה מרוכז במישהו אחר. נכון. בגלל זה אני שואלת שוב. כי מי צעד ראשון? עד צעד 8, לפני שמגיעים את 8, אומרים לך כל פעם שאתה רוצה לצאת מדכדוך, ואני גם ממליצה על זה, וחותמת על זה, וכשאני בדכדוך אלוהים שולח לי כל מיני אנשים אחרים כדי שאני אוכל לצאת מהריכוז העצמי, אני כרגע עסוקה בסבל של מישהו אחר, אני מצליחה לצאת מהריכוז העצמי שלי. איך אני יכולה לדעת, כשאני עושה צעד 8, ובוחרת לשים את עצמי ברשימה, אני לא פועלת מריכוז עצמי. וואו. זה מה שאני רוצה לדעת. הצלחתי לשאול את השאלה. זה מה שאני רוצה לדעת. שאלה קשה. שאלה קשה מאוד. כי זה מניפולטיבי. נכון, פגעתי בעצמי, אני יודעת, לא רק זה שאני יודעת, אני כבר יודעת את זה בצעד 4. כבר רשמתי את זה. כשעשיתי את הפגמי אופי, כבר ידעתי כבר איפה פגעתי. כן. כאילו, לעשות כפרה מול אנשים אחרים יותר קל. מה זה יותר קל? ברור שזה קשה, כן? אבל זה יותר מתלבש לי. מול עצמי אני אומרת, רגע, מאיזה מניע אני עושה את זה? מהמניע של הקורבנות, של הריכוז העצמי, מהמקום הלא בריא, או מהמקום שבאמת, בכפרה בעיניי יש גם לקיחת אחריות. לא על המעשה, על הרגש שנגרם לצד השני. כי ככל שאנחנו יותר בהחלמה, אז אנחנו פחות פוגעים. בסדר? אני גם רואה, ראיתי גם אצלי עכשיו שהרשימה היא לא כמו שהייתה פעם. היא פחות, וטוב שכך, אבל היא אחרת. כן, אני מבין. את יודעת, קודם כל, אני חייב לציין שיש לנו, ברוך השם, בשביל זה ספונסר, שהוא תמיד זה שמשקיף מהצד, ויכול לכוון, במיוחד בחור שמתחיל את הדרך, הסיכוי לא להתבלבל בין אהבה עצמית לריכוז עצמי, הוא קשה, הוא נמוך מאוד.
הבלבול סביר להניח שיהיה שם, אוקיי? ויש מישהו מבחוץ שתמיד יאותת. ואני אגיד יותר מזה, יש תמיד גם את הסבל שיאותת. אם אתה סובל, אם אתה תסביר. מתחיל למצוא את עצמך הולך לכיוון של שימוש, אתה תגלה ויפול לך האסימון שזה לא היה נתינה, זה היה ריכוז עצמי. יש איזשהו, בסוף צעד 4, אני לא זוכר אם דיברנו על זה בפרק של צעד 4 או לא, אבל בסוף של צעד 4, יש שם טבלה שעושים בשביל לראות באיזה אנשים פגענו. דרך אגב, הרשימה של צעד 8 שאנחנו נכון, מדברים עכשיו, היא נלקחת רובה מצעד 4. נכון. אנחנו עושים שם רשימה של מערכות יחסים. ואז הם שם אומרים, לא משנה מה יהיה האידיאל שלנו, אנחנו רוצים לבחון את האידיאלים שלנו מחדש. מה זה זוגיות? מה זה האידיאל הזה זוגיות? בכלל, איך אתה מסתכל על זוגיות? איך אתה מסתכל על כסף? איך אתה מסתכל על נקיות? איך אתה מסתכל על כל אידיאל? אני רוצה שתיקח אותו ותתחיל לשאול את אלוהים. רגע, אלוהים, איך אתה רוצה שיהיה זוגיות? אלוהים אוהב, שהכי אוהב בעולם. איך אתה היית רוצה שיהיה זוגיות? איך נכון יותר לראות את הדבר הזה שנקרא עבודה? לא עכשיו העבודה שלי ספציפית, אלא האידיאל הזה שנקרא עבודה. ואחד מהאידיאלים זה אהבה עצמית. או נתינה לעצמי. ואז אני מתחיל לבנות איזשהו אידיאל, והם כותבים שם, תתייעץ עם הספונסר, אבל בסוף אלוהים הוא יהיה השופט העיקרי, ואז אני בונה איזשהו אידיאל, והם כותבים שתתחיל ללכת לאורו. ואם תמעד, כל עוד יש לך רצון כנה, להמשיך להיות כנה עם עצמך ולתקן את השגיאות, וכל פעם אתה תמשיך לשאול את הכוח העליון שלך, מה צריך לדייק יותר, לאט לאט התשובות יגיעו, ואתה תלך ותתקדם, וזה בסדר שתמעד בדרך הזאת. זה נורא מעניין מה שאתה אומר פה, ונורא מסובך. ונפשט רגע את הדברים. קודם כל, בוא נגיד ברמת הסדר והטבלאות, גם בעיני יש כאלה שעושים את זה בטבלאות, יש כאלה שעושים את זה במענה על שאלות, אז האופציות הן פתוחות, נקרא לזה ככה. כל אחד לפי מה שהוא אוהב. אני אישית פעם עשיתי בטבלאות, זה פחות עבד לי, בשאלות זה יותר עבד לי, אבל העיקר שבסוף תצא לך איזושהי רשימה. זה נגיד ככה לכל מי ששומע אותה. זאת אומרת, ההאחזות זה לא בטבלה, אלא זה ביכולת שלי לכתוב את זה בסוף. זה אחד. דבר שני, תוך כדי שדיברת, חשבתי על זה, זו שאלה שאני עסוקה בה מאוד. כי חלק מריפוי של טראומה, זה מערכות יחסים. זה היכולת שלי לייצר מערכות יחסים טובות. צעד 8 אומר לך, בוא תתמודד עם המערכות יחסים. לא עם החלקים הטובים, עם החלקים הפוגעים. זאת אומרת, בוא תהיה מוכן לסלוח גם למישהו שפגע בך. צעד 8 מדבר על זה מאוד. ואז מה אתה אומר? אתה אומר שהמערכת היחסים הראשונה שאליה צריך לחזור, זה שלך ושל הכוח העליון, זה של הקדוש ברוך הוא. כי אמרת, אני אשאל את אלוהים, מה זה זוגיות? מה זה המערכת היחסים? זאת אומרת, אנחנו לוקחים את המערכות יחסים ובוחנים אותה מחדש. זאת הכוונה. זאת אומרת, אני מתחברת למה שאתה אומר, כן? וחלק אני ממש חוקרת את זה עכשיו, ואני מבינה שהמערכת היחסים הראשונה שאיתה הגענו לעולם, זה עם הכוח העליון, הבורא. זה המערכת היחסים הראשונה שאיתה הגענו. תחשוב על זה ברמת הבריאה. זאת אומרת, אתה הולך בצעד 8 ועושה תיקון מהשורש. כי אם פעם במערכות יחסים היית משתמש בהם כדי למלא את הצרכים שלך ואת הרצונות שלך, דרך צעד 8 בכפרה אתה אומר, אני לא מתכוון להשתמש במערכת יחסים כדי לשימוש העצמי שלי. אני לוקח עליהם אחריות, אני מייצר אותה מחדש, או אני סוגר שם מעגלים. אתה מבין רגע למה אני רגע מורידה את מה שאמרת על הקרקע? כן, כן. שזה גם מתחבר לצעד 5, להגיד את צעד 4 לחונך, לעצמי ולאלוהים. נכון? אנחנו מדברים על... כן, שזה נכון. כל הפעם עוסק במערכות. זאת אומרת, התוכנית עובדת נורא בצורה מעגלית. המעגל שלי מול עצמי, המעגל שלי מול הסביבה שלי, והמעגל שלי מול האלוהים שלי.
יש אנשים שמחליפים את המילה התמכרות או גמילה במילה קשר. זאת אומרת, המון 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 מדובר פה על קשרים. הקשר שלי עם אלוהים, הקשר שלי עם הסביבה, הקשר שלי עם עצמי, הקשר הקשר שלי, שלי עם הקשרים, השימוש. אם אתה שומע כן, אנשים שהם מכורים, הם יגידו לך, אני אוהב סמים, אני אוהב מי... ויש שם באמת אהבה, לא בטח. כמו הם שאומרים הרבה טקס פעמים פרידה. צריכים, הם ממש צריכים לעבור את, כמו חמשת שלבי האבל נכון, מול ההתמכרות. זה זה שצריך בכלל להיפרד, זה שזה מכעיס, זה שמאשימים אותה שהיא בכלל הגיעה לחיים ועכשיו היא הולכת, הכל נמצא שם, זה קשרים, זה הכל קשרים. והאמת שזה מעניין, כי המכור, מה שמאוד מאוד מעניין אותו זה קשרים. הוא הולך לאן? הוא הולך למין, הוא הולך למקום שאצלנו בעולם של ההתמכרות למין זה כאילו שיא הקשר אמור להיות. ואת הדבר הזה הוא מוצא עם נשים שהוא לא מכיר ומעולם לא דיבר איתם. אבל הוא כמה כל כך לקשר. הוא כמה כל כך לקשר שהוא מחפש את זה. זה ממש מה שנקרא חולת אהבה. אתה יודע, גם בעולם הסמים יש את זה. כי גם כדי להשיג סם אני יכול למכור אותו גושים. אני זאת חושב שגם אומרת, יש משהו בסם, המיניות היא מאוד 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 נוכחת, לא משנה באיזה התמכרות אתה נמצא. כן, כן, זאת אומרת, זה כבר כן, הופך להיות מאוד מאוד כלי. בגלל זה יש הרבה אנשים שהם לא מגדירים את עצמם כמכורים למשהו ספציפי. נכון, כאילו, זה הכל מהכל. נכון. גם בהתמכרות לסמים הם כאילו לפעמים נהנים מזה שכשהם לוקחים את הסמים, קשר שלהם עם עצמם או עם אחרים הופך להיות קל, נכון. פשוט, נעים, מחובר. עמוק כל הזמן יותר במרכאות. כן, כשהסם יורד הם פתאום בכעסים, שונאים, מנותקים, לא רוצים, אבל פתאום הם לוקחים את הסם ומשהו, גם הקשר שלהם עם עצמם, הם אוהבים את עצמם עם הסם. וואו, איך אני נעים, איך אני ורבלי, איך אני מעניין, יש להם מחשבות טובות חיוביות על עצמם או על אחרים. יש איזשהו חיבור. בגלל זה אוהבים לפעמים גם לעשות את זה ביחד. וזה משהו מאוד, מאוד מחבר. וזה עדיין כמיהה לקשר. גם באלכוהול יש את זה. אלכוהול גורם לך להרגיש כל כך טוב עם עצמך, נכון. ועם הסביבה, וכל כך כאילו העולם פתוח, ואני באמת יכול לצחוק עם כל אחד. בן אדם שאני לא מכיר, אני יכול להתפרק איתו. וזה גם עניין, כי בעצם ההחלמה של ה-AA התחילה משני אנשים, מהקשר של שני אנשים, של נכון? ג'ים ובוב. כל זה... כל הגמילה, אנחנו לא נכון, דיברנו על זה הרבה, זה בצעד 12, אבל היא כולה מבוססת על עזרה הדדית, על קשר. אין קבוצה, אין יחיד. אין קשר בין שני מכורים, אין החלמה, אין סיכוי. ההחלמה שלך זה אתה חייב עוד מכור שיעזור לך להחלים. זה קשר, זה הכל, כל הגמילה הזאת היא מבוססת על קשר, זה כאילו מין כזה מערכת קשרים כזאת של מלא מלא מכורים שעוזרים אחד לשני, ככה בעצם אני מחלימים. חושבת שזה גם מה שאנחנו מדברים הרבה בטיפול, שאנחנו מנסים בעצם לייצר קשר. אני חושבת שהעבודה שלנו כמטפלים בהתמכרות זה היכולת שלנו לקבל את האנשים בקבלה אינסופית כזאת. כן, מה שלא קורה, זה לא שזה לא קורה בטיפולים אחרים, אבל אני תמיד מסבירה את זה לאנשי מקצוע שהם לא מעולם ההתמכרות, שהמדד או מה שאתה צריך לקבל על עצמך כשאתה בוחר להיות מטפל בהתמכרות, זה קבלה, אי שפיטה ונכונות. זאת אומרת, אתה כל הזמן צריך להיות סביב הדבר הזה. כן, כל הזמן, כי הוא יכול ליפול לך. ואם המכור נופל, ואז אתה אומר, אני לא בסדר, או זה בגללי, אז יש בעיה באופן שבו אתה מנחה את הטיפול.
כי לא ההצלחה שלו תלויה בי, ולא הנפילה שלו תלויה בי. אני אחראית על החלק שלי בתוך הקשר. אין ספק, אין ספק שטיפול במכורים מצריך ממך ממש להיות בחוסר שיפוטיות, כמה שיותר, כמה שיותר, בקבלה. גם יש פה, זה טיפול מעניין, כי זה טיפול שהוא לא מופשט, זה טיפול עם מטרה. לא בכל הטיפולים יש כאלה מטרות ברורות. המטרה פה ממש ברורה, נקי או לא נקי. בעולם הטיפול הרבה פעמים אפשר להגיע עם איזשהו שיח, משהו יותר דינמי, יותר רחב, אפשר לשים מה שאנחנו רוצים. פה יש שתי צדדים, אני תופס בשתי הצדדים. אני גם מצד אחד מכניס מטרה, שמטרה ישר עושה, רגע, אז איך נתקדם? רגע, אבל אם אתה לא הצלחת, אז איך נגיע אבל אתה חייב להשתנות, אתה לא מבין שאתה חייב להשתנות אם אתה רוצה את ההצלחה שלך כאילו מטרה ישר מכניסה לאיזושהי מחויבות להתקדמות, לשינוי, ולא משהו שהוא באוויר, משהו שיהיה חייב להתבטאות ברמה הכי גדולה שיש, כי זה מכור, זה הבן אדם שהכי הכי הכי לא הצליח באותו התחום, והוא צריך להצליח בו ברמה שהוא נקי לגמרי. כזאת מטרה פלוס קבלה. עכשיו את כל הדבר הזה תקבל, תהיה איתו באהבה, תהיה איתו בלי שיפוטיות. מאתגר. אני חושבת שזה גם לפעמים, המקום הזה שגם לפעמים צריך לסלוח להם. כי לפעמים יוצאים אצלך דברים, כלפיך לדוגמה, או כלפיי, נגדיר את זה כרגע, שאתה כאילו, סליחה, אני השקעתי עכשיו במפגש הזה, בזה, קמתי מוקדם, ובסוף אתה מביא פירורים, או מדפדף את המפגש, זאת אומרת, זה קצת חוזר גם להתחלה שלנו. זה אני המטפלת לבין אני הבן אדם, אני במקום של החלמה, מול אני במקומות של מחלה, גם וגם כזה. נכון, צריך גם לקחת בחשבון שלא בכל סוג של טיפול, ולא בכל בן אדם שמטפל בהתמכרויות זה ככה, אבל הרבה בטיפול בהתמכרות, הוא יהיה כולל קשר במהלך השבוע. הוא יהיה כולל טלפונים בשעות לא שעות. הוא יהיה כולל שאלות באמצע היום. מה שבטיפול בדרך כלל יש את השעה הזאת, ונתראה שבוע הבא. נכון. וזה מאוד ברור. נכון. פה יש גבולות שיכולים להיות מאוד מאוד שונים, ויחד עם כל זה עדיין תישאר בקבלה. נכון. זה משהו שאותי שואלים הרבה פעמים, אם זה לא מעמיס עליי, או מפריע לי, ואני לא מצליחה לראות דרך אחרת שזה לא בין לבין. שאין את הקשר הזה בין לבין. כי בתוך הקשר הזה יש גם את המקום של הכפרה. אם אני חוזרת רגע לצעד 8. כאילו, אם אני בתוך קשר, אז אני צריכה להרחיב את המודלים למכור בכמה שיותר יחסים בריאים. בכמה שיותר מרחבים. וחלק מהמרחבים זה גם לפעמים להגיד, זה שבחרת להתקשר בשעה הזאת, ובחרתי לענות לך, זה מהמם, אבל בפעם הבאה זה לחשוב פעמיים. כאילו, זה לקחת את המקרה ולהשתמש. כן. כזה. כן. אז אם נחזור לעניין של הסמים ושל מה שהם עושים ושל המין ושל החיפוש אחרי קשר, ועכשיו אנחנו לוקחים את זה למכור שהוא נקי, שהוא לא נוגע בזה, אז הוא עכשיו הכי מנותק מאנשים. הוא עכשיו מאוד מאוד יכול להיות בכעסים, או שהוא יכול להיות במצבים שהוא באשמה גדולה על מה שהוא עשה, או בחרטה מאוד גדולה. עכשיו, לבוא ולהגיד לו בוא תסלח, זאת עבודה, וגם לעצמו. אבל זה לא סליחה, נתן, זה כפרה, זה בעיניי יותר עמוק מסליחה. לא, זה תלוי, אם אנחנו מדברים על צעד 8 או 9. 8 ממש כותב, והיינו נכונים לכפר בפניהם. נכון, היינו נכונים לכפר בפניהם, זה לא כפרה, זה לא הכפרה, זה תתכונן, האם אתה מוכן
לכפר. אבל בגלל זה אני הרבה אומרת, פעמים, להיות מוכן לכפרה, זה לא שאני עכשיו הולכת שוחטת תרנגול ומסובבת אותו סביב הראש, כן? כמו ביום מהמם, כיפור. כפרה, כאילו, אני אגיד את זה אחרת, סבבה? אני עכשיו לדוגמה פגעתי בך, בקטנה. אז יהיה לי קל לבוא ולבקש ממך סליחה. תשמע, סליחה, לא התכוונתי. בכפרה, בעיניי, יש משהו שאתה לוקח את האירוע, אתה מנתח אותו, אתה מבין מה הייתה הפגיעה בצד השני, אתה מבין מה החלק שלך. אני עכשיו מניחה פה עוד שאלה, ונתעסק בה רגע אחר כך, אני באמת שואלת את עצמי, למה לא מופיע פה כפרה מול אלוהים? למה בצד 8 לא ערכנו רשימה של כל האנשים, והכוח העליון שמולם, כאילו, איפה הכוח העליון נמצא פה? זו שאלה שעכשיו עלתה לי, לא משהו שהכנתי אותה. באותה מידה, יכלו להגיד סליחה, למה רשמו כפרה? כן, ההבדל בין כפרה לבין סליחה הוא הבדל מאוד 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 עוצמתי, שאני חושב ש12 הצעדים מביאים את זה, וזה אחד החידושים שחודשו לי. אני הכרתי עולם של סליחות, הכרתי שכולם מבקשים סליחה אבל ממשיכים לעשות את זה, הכרתי שזה לא, סליחה אין לה ערך חוץ מלפגוע לי באגו, אבל תכלס אין לה יותר מדי ערך. בעולם של 12 הצעדים הם מביאים כפרה, שזה באמת שינוי, שזה לחשוב ולנתח את המקרה ולראות מה הולך להיות אחרת. יש כאלה שמכניסים בצעד 8, הם קוראים לזה 8.5, מאוד מעניין, חדש, את זה אני לא מכירה. כן, זה כתוב בספר הלבן, צעד 8.5, שזה הנכונות לכפרה לפעמים תגיע דרך הסליחה, ולא לבקש סליחה. אני מדבר על האם אני מוכן לסלוח להם. ואז כשאני מוכן לסלוח להם, נוצר בתוכי נכונות גם לכפר. כשאין לי, הרבה פעמים כשיש את מחסום הסליחה, ואני עדיין לא סלחתי, גם שבצעד 4 כתבתי את התינות והתפללתי והכל טוב ויפה, אבל לא סלחתי, כפרה לא, אני אחסום אותה, אני לא אסכים להגיע אליה. וכן גם אותו הדבר, כל מה שאמרנו עכשיו כלפי עצמי. גם האם ביום אני מוכן? כיפור אבל מבקשים כפרה, ולא סליחה. זה שאולי אנחנו הפכנו את זה לאיזה מסע סליחות זה משהו אחר, אבל נכון, ביום כיפור כשאתה עושה עבודת עומק ויש לך 10 ימי תשובה, וגם בתפילות זה כתוב שתכפר לנו על עוונותינו, לא נכון, משהו שתסלח לנו. זאת אומרת, על נכון, מה כפרה היא מאוד מאוד חשובה. מה שאנחנו לוקחים עליו אחריות, רשום לכפר. מה שעשיתי בשגגה, אומרים תסלח, כי באמת לא הייתה שם כוונה. נכון. בגלל זה כשהם אומרים את הצעד 8.5 הזה, הם לא מתכוונים ללכת לבקש סליחה. הם מתכוונים אם אני מוכן, אנחנו כתבנו, ערכנו רשימה של האנשים שבהם פגענו. האנשים שבהם פגענו, אנחנו שנייה צריכים לעצור ולשאול את עצמנו אם אנחנו סולחים, איך זה ייתכן, זה בכלל לא, זה לא הגיוני. הם אמורים לסלוח לי אם אני פגעתי בו. כן. האנשים שבהם פגענו. סביר להניח שהאנשים שבהם פגענו, יש לנו משהו עליהם. יש את האגו. וסליחה, כן, וסליחה מאוד מאוד עוזרת עם עצמי, אני לא הולך אליהם. אני כאילו שואל את עצמי, האם אני מוכן לתת לעצמי את המתנה ולסלוח לאותו בן אדם. אבל זה שוב, זה 8.5, זה סוג של, זה משהו שכזה נוסף מהצד לגבי הצעדים, זה לא, כן, זה לא... זה לא, אה, שמתי לב עכשיו שלפני כל צעד יותר משמעותי, יש כאילו צעד קטן. זה תמיד היינו נכונים לפני הצעד הבא שהוא יותר גדול, שעליו נדבר בצעד 9, כי צעד 9 הוא כן עוסק בהורדת ציפיות, הוא כן עוסק במי אני יכול לפנות ולחבר באופן ישיר, במי אני יכול באופן עקיף. שמתי לב שכל פעם שיש איזשהו צעד לפני פעולה ממש גשמית, יש איזה צעד אחד לפני שעושה לך הכנה, כמו צעד 8, שמכין אותך לצעד 9.
כן, ובעיניי הוא יותר קשה, הצעדי הכנה מהצעדים עצמם. כמו שצעד 3 הוא יותר קשה מצעד 4. כמו שצעד 6 יותר קשה מצעד 7. נכון. כל ההכנות האלה זה הרגע שבו, אני מאוד אוהב את זה ב-12 הצעדים, כי הם היו מספיק חכמים לשים לזה צעד בפני עצמו, ולהבין שצריך להיכנס למכור ולשאול אותו, ולבקש את רשותו, במיוחד כשיש לנו אגו מאוד גדול. אם מישהו יגיד לנו עכשיו, תתחיל לכפר, אני אתן לו נקחה. הוא צריך קודם כל לשאול אותי האם אני מסכים לכפר. הוא צריך לבוא אליי בצורה אוהבת. לא, לך תכפר. רגע, לך תכפר זה 9. אני חייב לשבת איתו ולשאול אותו, תגיד, אתה מסכים לכפר? יש בינינו הסכמה על זה, אתה מוכן? כמו צעד 6, אתה מוכן לוותר? שזה להגיד לך קצת כבר, כמו, זה קצת מראה על רוח אלוהים. כי רוח אלוהים בעצם הוא כל הזמן רוח אלוהים אוהב. ואולי נכון, בגלל זה זה ככה, באיזשהו זה מקום אני בדיוק לא, ככה. אלוהים לא כאילו מוזכר שם בצד 8. אפשר להגיד שאלוהים יורד אליך עד כדי כך שהוא שואל אותך, את יודעת, יש לי את המשפט הזה, אלוהים הוא ג'נטלמן, הוא נכנס רק למקום שנותנים לו. נכון. זאת אומרת, הוא עד כדי כך עם ענווה, שהוא יבוא אליך וישאל אותך, האם אתה מסכים שיהיה א' ב' ג'. למרות שיכול להיות, דרך אגב, שהמציאות תמשיך, גם קבלה. המושג הזה קבלה. המציאות לא באמת שואלת אותך. במציאות, בתכלס, המציאות תקרה איך שהיא תקרה, ואין כאן עניין ששואלים מישהו. נכון. כי המציאות היא השלטת. אלוהים הוא השולט. אבל ביחסים ביני לבין אלוהים, הוא ישאל אותי, אתה מוכן לקבל? אתה מוכן לקבל את העולם אגב, וזה שבראתי? גם קביל ליום כיפור, כי ביום כיפור אלוהים אומר לך, מה שביני לבינך, ביני לבינך, תבקש. מה שבינך לבין אחרים, שם אני לא נכנס, תעשה את העבודה. זה קשר אחר. שאלת בן אדם האחר, אתה מוכן לזה? נכון. כאילו ממש שואלים, מבקשים רשות מהבן אדם. האם הוא מוכן לקבל את ו... המציאות? למרות ששוב, המציאות היא תקרה בכל מקרה, אבל איזה כיף זה שמישהו בא ושואל אותי, האם אני מוכן לקבל אותה? נכון שהחוק הוא חוק, נכון שהדין הוא דין, אבל איזה כיף שמישהו בא ועושה איתי איזשהו חסד ואומר לי, זה בסדר? בוא נתאם את מה שהולך להיות. זה בסדר מבחינתך? אתה יכול לקבל את זה? אני אתה מעדיף קורא לזה שתקבל את זה. טיעון? כי אם אלוהים היה יראה, עושה, אני שנים רציתי שאלוהים יתאם איתי וזה לא קרה. כאילו, בוא, זה אני מה שאני לא, בא להגיד. מצד אחד יקרה מה שהוא יחליט בכל זאת, אבל מצד קשר, אז בקשר אולי נכון האם אתה לשאול. מוכן, כן, זה כמו שביירון קטי אומרת שהמציאות זה בעצם המורה. ואז היא אומרת, פשוט תקבל את המציאות, ואז משהו יתחיל לזרום. אז נכון, תתחיל לראות את הדברים פחות מתוך סבל. נכון. זה קצת כמו בהורות. יש לך ילד, ואתה יודע שיש זמנים, ואתה יודע שזה הולך להתנהל כמו שאתה החלטת, והילד לא הולך לנהל את זה. אבל אתה לא יכול לבוא אליו, אתה יכול, אבל זה לא יהיה אוהב לבוא אליו ולהגיד לו, ככה החלטתי, לא שואל אותך. נכון, אני החלטתי, אתה תעשה את מה זה לא שאמרתי. זה לא מגייס. אוהב, זה לא אוהב. נכון שאתה הרבה יותר חזק, ונכון שאתה תחליט בסוף. אבל זאת לא אהבה. אהבה זה למרות שאתה מחליט על הבית, תבוא ותשאל, מה דעתך? בואו נלך קודם כל לשם. אני חושב שעדיף לנו לשם. זה יעשה לנו טוב, זה יעשה לך טוב. ואם הוא אומר לא, אני מתייחס, אני שואל אותו, מה? מה מפריע לך? למה זה קשה לך? בוא תספר לי. אוקיי? אז נגיד ב-12 הצעדים, אם משהו אני לא מוכן אליו עדיין, אומרים לך, תמשיך להתפלל. תמשיך להתפלל לנכונות. זה בסדר. זה בסדר שאתה לא תהיה מוכן לוותר, זה בסדר שאתה לא מוכן לכפר, זה בסדר. שזה שוב תתפלל מחזיר על זה. אותנו לקשר בין המטפל למטופל. כשמטופל אומר לך, טוב, יאללה, אז מחר אני מפסיק עושה גמילה. ואז, אני לא אמרתי לך מחר. מבחינתי תעשה היום, אבל תבחר אתה, לא שאני אחליט במקומך. זאת אומרת, המקום הזה שזה אגב להיות גם בקשר בריא, זה אני לא עושה כי אני מרצה אותך. זאת אומרת, אני זוכרת שמה שהיו לי מטופלים אמרו לי, לא, בסוף שבוע אני רוצה להמשיך לעשן את הכול. תני לי אישור על זה. לא, אני לא אתן לך אישור על זה. אתה תבחר את הבחירות שלך. הם כל כך רגילים למערכות יחסים לא בריאות,
אתם נכון? צריכים איזשהו אישור, ואם הם עושים משהו, או זה ככה וזה, גם בוא לא, תבחר לא מה הבנת, מתאים אתה לך, אינדיבידואל, אני נכון? מכבדת אותך כבן אדם בפני עצמך. נכון. גם תבחר, כשאתה בוחר לעשן קוק בסופש, או כשאתה אומר, אני בוחר לחזור למין. אוקיי, מה המחיר של זה? בוא נמנה את המחירים. אם אנחנו מונים עכשיו את המחירים, ואתה מוכן לשלם את המחירים, אני איתך. כי אני אחראית על החיים שלי. לי סבבה בחיים שלי. אני אקבל אותך, אבל אני אקבל אותך באופן מלא. אבל בוא תקבל את עצמך כשאתה מוכן לשלם את המחירים של הדבר הזה. כן. ואני חושבת ששם זה עוד יותר קשה לכפר לעצמך, להיות מוכן לכפר לעצמך, כי לפעמים באמת החלטנו החלטות, אני אביא את זה מהתפילה ביום כיפור, ברגליים ממהרות לחטא. כאילו, אנחנו ממש לפעמים רצים לזה. וזה מקום שכאילו קשה. זה נכון לכפר לעצמנו, כי זה מוריד אשמה. זה לא מוריד אחריות, זה מוריד אשמה. זה מאזן את תחושת האשמה, שתחושת האשמה זה אחד התחושות שהן הכי מובילות לשימוש, אם לא עושים איתן. תראי, צריך לציין שהרבה הרבה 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 מהמכורים למין, הם צריכים לפתוח את העיניים לשתי כיוונים. מכורים למין, טיפה בשונה ממכורים אחרים, הפגיעה היא הרבה בהם. המון בהם. המון. בזמן ששיכור יבעט בך, או מכור להימורים ייקח לך את הכסף ויעשה איתו שימוש, או מכור לסמים יעשה גם שטויות בזמן שהוא זה, המכור למין יכול לכבד אותך, להתייחס אליך יפה, הוא פשוט הולך לחדר, מכבה את האור, ומשתמש. הוא כאילו לא פוגע באף אחד. זה נכון. נראה הכי הכי הכי, את יודעת, הם הרבה פעמים שואלים אותי, אני מבין שאני מכור, אבל בוא נגיד ואני מכור, מה הבעיה? יש נכון. מישהו שאני פוגע בו? אין שום דבר, הכל בסדר. אז קודם כל יש אנשים שאתה פוגע בהם, אתה אפילו לא שם לב, אבל אני שם את זה שנייה בצד. הפגיעה העצמית היא ענקית בפגיעה במין. גם בפגיעה במין יש משהו שאתה מקיים יחסי מין עם עצמך, זאת אומרת, אתה מייצר ניתוק מעצמך, אתה ממש אונס את עצמך. יש שם איזושהי פגיעה מאוד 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 קשה בעצמך, שאתה צריך אולי בכלל להיות מודע אליה, ואז צעד 8 הוא באמת הופך להיות אצל המכורים למין, לוואו, אני צריך לכפר בפני עצמי, אני לא מודע אולי אפילו לכמה פגעתי בעצמי בכל כך הרבה מישורים. אני חושבת שזה גם מאוד, שכתבנו את המאמר, פרופסור יניב אפרתי, אני ודוקטור רוברט אפשטיין, כתבנו את ההתמכרות למין בתוך שירות בתי הסוהר, ששם זה כבר עבירות מין. ושם גם היום לא עושים הבחנה של התמכרות למין, נגיד את זה ככה בכללי, אבל כן עשינו סכמות מחשבה. וכשאתה כבר נשפט על עבירת מין, יותר קל להסביר את הפגיעה בהתמכרות למין. כי נורא ברור במי פגעת. נכון, שם נורא קל להסביר. זה כמו נכון. שהשתמשתי בסמים, נכנסתי לבית סוהר, כי על הדרך דקרתי, גנבתי. כשאתה מגיע, ואגב התוכנית אומרת את זה, שהמחלה יכולה להוביל אותך ל4 בטים, נכון? אז זה אחד מהם. כשאתה עושה מעשים מיניים שהם לא פר אקסלנס עוברים על החוק, מאוד קשה להסביר את הפגיעה. אני מאוד מחזקת את מה שאומר, אני מחזקת את מה שאתה אומר עוד ברמה האקדמית. כי ברגע שזה הופך להיות עבירה, זה משהו ששווה פעם לדבר עליו, אבל ברגע שזה הופך להיות עבירה, אז גם המערכת מסתכלת על זה כעבירה ולא כהתמכרות. אבל אם אני רוצה לעשות את הטיפול, בוודאי זה הפגיעה היא מול העיניים. כי החפצת מישהו אחר, והחפצת את עצמך, וכפית את עצמך על עצמך ועל מישהו אחר. כי כבר זה חצה את גבולות הערכים שלך, בין אם זה נשים בגירות, אנחנו לא מדברים על פדופיליה, שזה כבר, זה לא התמכרות, זה כבר משהו אחר. כן. אבל אני חושבת שבאמת, בעבירות סמים, בעבירות הימורים, בעבירות של, לא עבירות, סליחה, בהתמכרות של סמים, בהתמכרות של אוכל, בהתמכרות של הימורים, יותר בסמים, הפגיעה יותר נוכחת.
הסיכוי לעבריינות היא יותר גדולה. בסדר? בסמים, בסחר בסמים ובהימורים, באוכל לא. זה לא, נשים את זה בצד. ובמין היא מאוד מאוד מטושטשת, כי לא כל התמכרות תוביל אותך לעבירה. אז לפעמים העבירה הזאת היא ממש הצלת חיים, אגב. היא ממש הצלת חיים, כי זה אופציה לתחתית. נכון. זה מצב שהמכור מבין שמה שהוא עושה הוא פוגע במיוחד והוא חייב לעצור, אבל באמת הרבה מהמכורים למין לא במקום של עבירה, ויותר מזה, הם יכולים להיות אנשים מאוד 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 בכירים נכון, אבל גם הם יכולים להיות במקום של עבירה. זאת אומרת, אם אני עושה שיטוט בצ'אט עם מישהי שהיא קטינה ונפלתי על כן, פרק, בהחלט. כן, אבל גם אז הם לא בהכרח מגיעים למאסר. זאת אומרת, כשאתה מגיע למאסר, האופציה שלך להיפגש עם טיפול גדולה יותר. נכון. כמטפלת, אני אומרת, מאוד קשה להסביר את זה. מאוד קשה, כאילו, טוב, נו, מה אני אעשה? לא ידעתי שהיא שוטרת. אבל מה הבעיה לדבר עם ילדה בת 14? איפה ההורים שלה? מה האחריות שלי שם? ואני מאוד מתחברת למה שאתה אומר, כי מאוד קשה להסביר את הפגיעה. וברגע שאפשר להסביר את הפגיעה, אז יש חיבור ורצון לכפר בהחלמה וכזה, את הגלגול הזה, את הגלגול ושוב, נגיד שהתמכרות למין זה ממש החצר האחורית של ההתמכרויות, וזה מאוד מאוד חשוב להניח כל פעם מחדש. גם צריך לציין בצד 8, כשאני אכתוב, זאת אומרת, קודם כל, ברור מה שדיברנו עכשיו, וגם יש כזה דבר שלפעמים בן אדם מגיע ואני מתחיל איתו מצד 8, כי אין לו, הוא באמת שואל מה רע במין. הוא לא מצליח להבין שום פגיעה במין, הוא לא מצליח להתחבר, הוא מתנגד או מצדיק, אבל הוא לא מצליח לראות את מה רע במין. ובכלל צריך ללמוד על הפגיעה הזאת. אבל, או זה שהוא לא פוגע באף אחד אחר. גם, הרבה פעמים יש מחשבה שאני לא פוגע באף אחד, אבל אין נכון. כזה דבר. מכור תמיד פוגע באנשים, יש לזה גלים, כל הבית מרגיש את זה, כולם מסביבך מרגישים את זה, אתה רק לא מריח, אתה מאוד מסריח, ואתה לא מריח את הסירחון שלך, אבל הוא ממש מסריח. ויחד עם זה צריך גם לזכור שצעד 8 הוא כפרה גם על התאווה, אבל גם על פגמי האופי. זאת אומרת, צעד 4 וצעד 8 הם תהליך. מצאנו את פגמי האופי שלנו בצעד 4, צעד 5 הודנו עליהם, צעד 6 ויתרנו, צעד 7 התפללנו, צעד 8 החלטנו לכפר על מה שפעלנו מתוך הפגמי אופי. לא מדבר עכשיו על התמכרות. נדבר שנייה על פגמי אופי, אנחנו עושים כפרה על ההתנהגויות שלנו שיצאו מתוך שליטה, מתוך פחדים, איך שהתנהגתי בגלל שאני בתלות, איך שהתנהגתי כשהייתי לא כנה, איך שהתנהגתי כשהייתי בן אדם שביקורתי מאוד. פה זה כפרה, ובגלל זה גם צריך רשימה שהיא נורא יומיומית. הפגמי אופי יורדים ממש אל היום יום. דיברנו בצד 7 על כמה האלוהים נכנס והופך להיות חלק מהיום יום שלך, כי אתה כל הזמן בתפילה, כי כל הזמן יש פגמי אופי. אז באותה מידה ממשיכים את זה לצד 8, ואני גם צריך לכפר על אותם הפגמי אופי שיצאו, לא רק להתפלל, להתפלל זה אחד, אני צריך לעבור לצד שבו אני גם עושה. אתה יודע, זה גם מזכיר לי את רגע שביהדות, אני לא עושה את זה, הלוואי ביום אחד אני אעשה את זה, אבל כשהולכים לישון יש את קריאת שמע. וגם בנוסח יש שם בקשת סליחה ממישהו שפגעתי בו ביודעין ולא ביודעין. יש ממש נוסח כזה בתפילה. לפני שאני הולכת לישון, בשמע ישראל, אני מבקש סליחה אם פגעתי. אפרופו, חבר לצעד 7 ואיך אני בעצם מבקש סליחה כל הזמן. זאת אומרת, המודעות שיש לי אפשרות לפגוע במישהו, היא צריכה להיות נוכחת בחיים, לא ממקום שאני צריכה ללכת, מה שנקרא, בזהירות כל הזמן, אלא מתוך הבנה שיש בי פגמי אופי, וזה יכול, מה שנקרא, לתת לזה השפעה מסוימת. זה כמעט מוכרח. כן. ואז יש לי רשימות.
כן. יש שאלה שאני רוצה ככה לסגור איתה. האם בעיניך יש הבדל ביכולת לזהות את הפגיעה באנשים שהם מכורים יותר לפורנו, זאת אומרת שההתמכרות במין מופיעה יותר בפורנו, ולא דווקא במגע חי, לבין אותם מכורים למין שזה יותר מגע חי ויותר פורנו ויותר מצבי סיכון? עשיתי רגע הערכה גסה. חילקתי רגע. בהערכה גסה, האם, בהערכה גסה עקרונית, כן? אז בוא ניתן על זה רגע מילה. אני לפעמים שמה לב, אני אשתף רגע מהמקום אישי, שלמטופלים שצפו בפורנו יותר קשה להם להבין למה זה פוגע בנשים שלהם. כי אני באמת אוהב אותך, אני באמת חושק בך. זה דמות, זה לא איזה מישהי שאני פרקסן בקשר איתה, אין לי רגשות כלפיה. לא נגעתי באף אחד. לא נגעתי באף אחד, נכון? לא נגעתי. מה? יש בעיה? לא נגעתי. לא נגעתי. לעומת אנשים שהם באמת במגע חי, כמו שהתוכנית אומרת, שם הם נורא מבינים, כי כבר יש שם קשר. זאת אומרת, הם מצליחים להבין את הקשר, גם אם לא היה שם רגשות שלפעמים יש שם קצת לפעמים רגשות ביני לבין עצמי, כן? אבל יותר מצליחים לראות את הפגיעה. איך אפשר לעזור נקרא לזה, לאנשים שיותר מכורים לפורנו, שהשימוש הוא יותר בפורנו, לראות את הפגיעה ולהיות מוכנים לכפר עליה? הפגיעה באחרים? את הפגיעה באחרים, כן. בעצמם נראה לי שהם מבינים, כי הם גם מרגישים את זה. יש שם איזה סבל כזה שהוא טהור כזה, נקרא לזה. אני שמה לב אצל חבר'ה שהם רק בפורנו, שהשימוש הוא בעיקר סביב פורנו, יש שם באמת, לא של האחרים, אין חלילה, כן? אבל יש שם איזה סבל כזה נורא ילדי וטהור כזה, משהו שבאמת נורא סובל מזה, נורא רוצה להפסיק את זה. אז איך אפשר לעזור להם להיות נכונים לחפר ולראות בעצם את הפגיעה באחרת, לצורך העניין? זה כמו שמגיע איזשהו בעל מהעבודה, והוא מגיע מאוד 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 כועס, והוא מרוב כעס מתחיל לצרוח, לא על אשתו, הוא מתחיל לצרוח בבית מרוב כעס, ומתחיל אפילו לתת כמה בעיטות לאיזה קיר. הוא לא מדבר על שום ילד ולא מדבר על אשתו, הוא פשוט עושה את זה. וככה כל יום. והוא בא ואומר לה, תשמעי, הייתי מתוסכל, ולא נגעתי בכם, ולא צעקתי עליכם. אין לי שום, לא עושה לכם כלום. פשוט הוא נמצא בבית, וצועק, ומרביץ, ומתעצבן, וצורח בטלפון. יש כאילו פתאום איזושהי הבנה של, רגע, אבל זה לא נעים. במיוחד אם זה קורה כל יום. דמייני כל יום. כל יום אבא חוזר ככה, וצועק ככה. מה זה עושה לבית? זה טלטלה ענקית. אולי נסגור את העניין הזה גם עם מה שדיברנו על קשר. אתה נמצא בחברה של אנשים, כשאתה נמצא בקבוצה, זהו, עכשיו יש קשר רוחני ביניכם, כל דבר שתעשה, תגיד משדר, מעביר, ממלא את החדר במשהו. אתה נמצא עכשיו בבית, ועוד אתה עם תפקיד של אבא. כשאתה עושה את הדבר הזה, כשאתה כועס נגיד, לא משנה שלא פגעת באף אחד, וזה לא משנה שזה מוצדק, וזה לא משנה שבאת רק לפרוק, או כל מיני דברים כאלה, זה יהיה לאנשים שמסביבך לא נעים. זה אפילו יגרום להם לפחד, ויגרום להם לפגיעה. באותה הרמה, גם התמכרות למין, גם פורנו, אתה יכול להגיד שאתה לא נוגע באף אישה, אתה יכול להגיד שאתה עושה את זה בשקט עם עצמך, יש לזה הדים, יש לזה גלים, וכולם ירגישו אותם. שזה אני חושבת שהמילה המדויקת, כי היא חווה את זה כבגידה, והוא צריך להתחבר למקום של העדים של הדבר הזה. כי לבגידה מאוד קשה לו להתחבר. הוא אומר, אוקיי, אני מבין אותה, אבל אני לא... נכון, הם לא יכולים, זה קשה להתחבר לבגידה, כי הכוונות שלהם לא כאלה. נכון. הם באמת באמת אוהבים את האישה שלהם. נכון. יש הרבה אנשים שפגשתי שאפילו שהיה להם תקשורת טובה עם האישה, והיא אמרה, אני מנסה לקבל אותו, אני גם אומרת לעצמי, יש גם כאלה נשים שאומרות לעצמם,
מה הבעיה? אבל הוא עם עצמו, אז למה זה מפריע לי? הוא בפורנו. כאילו, וגם מדברות עם חברות, והחברות כזה אומרות לה, כל הדברים כאלה, הכל זה בסדר, אנחנו מה את... מדברים אבל בחברה שהיא חילונית, בחברה דתית זה שבר עמוק לפעמים, יותר. נכון, תלוי, כן? רמות וזה, כל מיני כן. דברים כאלה, ובסוף היא עדיין תשאל את עצמה, למה לי זה... אבל האמת היא, וזה מפריע. האמת היא שיש הדים, אפילו לא בגידה, זה לא ברמת הבגידה. יש פה מישהו שמשתמש, יש פה מישהו שפועל בצורה מאוד מאוד הולנית, מאוד מאוד לא נכונה ומזיקה אתה יכול להגדיר לעצמו. אותה גם אלימה? אלימה, כן, גם. לעצמו. וברגע שהוא פועל בצורה הזאת, אין אפשרות לא להרגיש את זה. יופי, אני שמחה שעשינו רגע את ההבחנה המבדלת הזאת, כי היא מאוד מאוד חשובה, ואני חושבת שגם כמטפלים אנחנו לפעמים צריכים לשאול בינינו לבין עצמנו מי המטופלים שאולי פגענו בלי לשים לב. אני חושבת שזה גם מקום מהמם. שמוליד עוד ענווה, וגם להביא את זה למפגש. אנחנו גם יודעים מניסיוננו שלפעמים אנחנו עוצרים ומביאים, אם פגעתי או לא פגעתי, או... זאת אומרת, הרבה פעמים אנחנו גם שואלים, תתקן אותנו אם אנחנו טועים, או אם הבנו נכון, או לא הבנו, כאילו, שיש שם משהו שמאוד מאוד נזהר. נזהר כן. לא מהמקום שלא בטוח בעצמו, אלא קצת, קצת, קצת כמו שדיברת מקודם על אלוהים ששואל, האם אתה מוכן? זאת אומרת, בקשת הרשות הזאת היא עוד יותר חוויה מתקנת, במיוחד בתחום המיניות. אם הייתה חדירה למישהו אחר במקום שהוא לא רצה, ספק רצה, או שאתה אפשרת לזה שיחדרו אליך, בין ברמה הגופנית ובין ברמה הנפשית, חלק מהקשר הטיפולי הוא כל הזמן לאפשר את המקום הזה שמבקש רשות להיכנס לתחום, להיכנס למה שנקרא לחדר מיטות, להיכנס לאזורים שהם חשופים יותר, ללכת בקצב שלהם, להגיד לפעמים אמירות שהן קשוחות ולבקש על זה רשות. זאת אומרת, נגיד, יש לי אמירה שהיא נוקבת יותר, האם אתה מוכן לשמוע אותה? זה ממש מאוד מתחבר לזה, וכשאתה מוכן להיות בכפרה, אז גם הביקורת העצמית שלך, לא ביקורת במקום של אני מבקרת את עצמי, אלא במקום של אני מבקרת צעדיי. אני לא עושה מה בא לי ואומר מה בא לי, או כמו שאמרנו בטיפולים אחרים, שזה פתוח יותר. כי אנחנו מצומצמים למטרה אחת, שהיא מאוד מאוד מחייבת. היא מחייבת, ואנחנו המטופלים, המטפלים, נמצאים במקום שאנחנו נהנים ולא נהנים, כאילו, אני לא יודעת אם להגיד נהנים או לא נהנים, אלא הקשר שלנו למטרה הוא ממש תלוי מעל. נכון. אם הוא הצליח זה שלו, אם הוא נכשל זה שלו. הכל זה שלו, לא משנה כמה עבדת. נכון. הכל זה שלו. מה שאנחנו מרוויחים, אם אנחנו מחוברים לתוכנית, אז אנחנו זוכים לעבוד על פגמי האופי שלנו. אם אנחנו מחוברים לתוכנית, מחוברים לעצמנו, לא משנה. זאת אומרת, אני כן, דרך המטופלים שלי יכולה לעבוד על פגמי האופי שלי. בדיוק. זה מה שאני מרוויחה. כן, זה ממש דברים כבר לצעד 12. נכון, בשביל זה אני עובד עם אנשים. נכון. בשבילי. אז את זה נשאיר לצד 12. מהמם. טוב, מילה לסיכום. רשימות, רשימות, רשימות. לא יודע, אני מאוד אוהב את זה שזה ברשימות. מאוד. מאוד. נכון, זה באמת עושה סדר. אולי בגלל זה אני עובדת הרבה עם רשימות, בלי ששמתי לב. בכלל בחיים. אני אגיד במילה שאני מאוד חשוב לי להתהלך בעולם בידיעה שלא פגעתי באף אחד, ואם פגעתי אז אני ממש מנסה תמיד להגיע ולכפר. זה מעניין אם זה חלק גם מהעבודה הפנימית, בלי ששמתי לב. של פגם אופי. של מה?
מתכוונת לפגם אופי? למה לא, התכוונת? הפוך, דווקא בצעד 8 לראות כאילו חשוב לי להסתובב בעולם אה, מתוך מקום שאני באמת, אם ישר עם פגעתי, עצמי. כן, אם פגעתי במישהו אז אני רוצה לבקש סליחה, וכן לעשות שם את הבירור. לבקש סליחה ברמת הרגש שנגרם לו, לא דווקא, לפעמים אני כן צריכה להגיד את מה שאני, לעמוד מה שנקרא על שלי, גם תוכנית מדברת על זה, כן? כן, אני פשוט חושבת שככל שעושים יותר עבודת צעדים, אז זה מוטמע בנו, ואנחנו כנראה הולכים עם זה בלי שאנחנו מגדירים את זה. כן, היום בזכות המפגש, אז אני מבינה יותר למה חשוב לי העמדה הזאת של להתהלך בעולם במקום של ידיעה או נכונות להיות בשלום עם אנשים ולא לא לפגוע בהם, ואם חלילה פגעתי, אז כן לעשות את הפעולה, כן להיות נכונה, לכפר. טוב, אז נתראה בפרק הבא. תראה, תודה רבה.